למרות שאנחנו עדיין נחשבים לצורות חיים ביולוגיות מוגבלות, מוגבלות זה מבחינת משאבים מוגבלים, תחרות, רפואה, מחלות וכן הלאה, האבולוציה של טכנולוגיות המחשוב והרפואה וכן הלאה עשויות להוביל לטרנספורמציה של התרבות שלנו באמצעות הרחבת התודעה, שיעתוק, תיעתוק של התודעה, העלאת מחשבות, AGI, אינטליגנציה כללית מלאכותית וכן הלאה. באופן כללי, מאוד חשוב שבמעבר הזה מתרבות מסוג 0 לסוג 1, אוקיי, שכבר נתאחד במשימה שלנו לרפא את העולם ואת עצמנו. כאן למשל אתם רואים בדיאגרמה את סולם התודעה לפי שלוש סוגי ציוויליזציות תרבויות. בעצם מה שאתם רואים כאן את סולם התודעה כאמצעי למדידת רבת ההתקדמות של התרבות שלנו לפי התקדמות התודעה. אז תודעה אתם רואים זה ברמת המין, לא ברמת הפרט, זה אחד. שתיים, אתם רואים שהתודעה כיום של האנושות היא עדיין תודעה מעגלית סגורה. מה זה אומר? סגורה שיש עדיין מחסור במשאבים, תחרות, רפואה, מחלות וכן הלאה. מה שקורה עכשיו, אנחנו שמים לב שהתודעה שלנו נפתחת לספירלית. זאת אומרת, אנחנו נגיע למקום שאין מחסור במשאבים. אוקיי? אין לנו מתחרים. אם אני כלל אנושות כולה, אז אין לנו מתחרים. אין לנו טורפים, וגם אנחנו באמצעות התקדמות הרפואה, אין גם טורפים. וככה נגיע באמת לסוג אחד של תרבות, זה ברמת הפלנטה, אוקיי? שאני חלק מכל החיים על פני כדור הארץ, ובהמשך בתקווה נגיע באמת לסוג שתיים, שזה תודעה כוכבית, מערכת השמש, ובהמשך באמת לסוג שלוש, שזו תודעה גלקטית. אז זהו, אז תזכרו, אפשר לשנות, אפשר להשתנות, אפשר שיהיה טוב יותר לכולם.